דירוג אוכל בחדר אוכל, זה הדירוג שלי, אני בטוח שיש לכם דעות משלכם, אבל לא אכפת לי, והרב לורנץ השותף הגב שלי. מקום חמישי, קציצות, מיוצר מחומר גלם לא ידוע, בטעם לא מובן, וסוגר פינה מדהים לאנשים חסרי המזל שהגיעו אחרונים לחדר אוכל. מקום רביעי, קורנפלקס עם חלב, יבש, מדכא, מגיע בכמות שמספיקה לרבע בן אדם, אבל חסכוני וזול, מה שמוביל לחסוך למסך פלזמה מיותר בכניסה לישיבה שמשום מה צריך אותו. מקום שלישי, לחמניית פיצה רטובה, טעים בערך, משביע בערך, יש סיכוי של 1-5 שזה יצא קריספי, ואם לא נאלצים להסתפק בספוג הדמדם. לשמחתנו זה משתדך באופן קסום למעדן שוקולד שתוקפו פג לפני שבועיים. מקום שני, שניצלונים, פריך, מנחם, חם, יושב בול, תמיד, כל יום, כל שבוע, כל חודש, כל שנה, כל הזמן, לנצח שניצלונים. נמצא במקום השני בגלל חוסר פרופורציות בין הגדלים של החתיכות, כאילו מה נסגר? ובמקום הראשון, חמצוצים של האורייתא של הרב קובי. כן, זה שטאפ לתוך הפרצוף שלכם, אבל אין מה לעשות, זאת ישיבה וזה התוכן שלה. האורייתא שינתה לי את החיים והיא תשנה גם לכם. תבואו כל יום בית מדרש תחתון בהפסקת 10, אל תפספסו. זהו, זה היה דירוג אוכל בחדר אוכל, יום טוב.